עוררת המחזית היום. עכשיו, הדברים האלו הם מאוד מהותיים. הדברים האלו הם מהותיים, הם בנפשנו. אני כמעט בקריאה. הם בנפשנו, וגם כשמתחנו וצעקנו וכעסנו, בסופו של דבר, בספרות שונות של החלטה, בתוך הממשלה, בתוך הקואליציה, בתוך הכנסת, ידענו לגדר את המחלוקות ולהמשיך הלאה. אני חושב שזאת תהיה בושה וחרפה, ואני פונה אליך, משה, ואני פונה אלייך, טלי. בושה וחרפה שמכל הנושאים, שלושה חודשים של דשדוש ברפיח, ישבנו ושתקנו. כשזה הפריע לכם, אני יודע שזה הפריע לכם, כי אמרתם את זה. אבל על חוק הרבנים, בוא נשבר את הכלים, כי זה העיקר. כי זה הדבר הכי חשוב שעליו צריך לפוצץ את כל התצעות. זה דברים לביטחון. זה דברים לביטחון. זה דברים לביטחון. אין גבול לניתוק שלך. שקט בבקשה. אתה חי במדינה הזאת? שקט בבקשה.